עליי. פעילי הטכנולוגיה. נוגה, תודה, אנחנו נשארים בבית הספר הריאלי ועוברים אל עמי כהן, מנהל פרויקט אל עצמי בעמותת אל עמי. קודם כל, למדת, אתה בוגר בית הספר הריאלי בחיפה. נכון. מה כבודו עושה שם? שאלה טובה. אני חושב שבזמנו, כשהתחלתי שם, היה בית ספר אפיין, אני משער שגם היום, שילוב מאוד מיוחד של רמת לימודים גבוהה מאוד, עם ערכיות. השקעה, הרבה השקעה בחינוך החברתי, בטיולים, בדברים ערכיים שהיום נראה לי קצת פחות ישנם בגזרה באופן כללי, וזה יצא לנו להתקל, אני והמשפחה שלי בכמה בוגרים, זה דבר שמאוד משך אותנו. די נדיר לראות, אבל אדם, נכון? כן, הריאלי הוא בית ספר די גדול, יש כמה סניפים, והתיכון הוא בית ספר ענק, אני הייתי מהבודדים שם, אבל אני חושב שנתרמתי המון, נראה לי גם תרמתי קצת ככה לדיונים עירים. אתן לי דוגמה באמת איזו סוגיה ככה שהתנהלה עם דיון אמיתי ותרבותי. תרבותי, טוב, אתה יודע שכצעירים, אז הדיונים תרבותיים אני לא יודע, אבל הם מאוד עירים. כמעט על כל נושא, על יכול להיות על ימין ושמאל, ועל זכויות אדם, ועל שטחים. אספר לי בקצרה על העמותה אל עמי. אל עמי, האמת שהיא... מה שאני עושה היום זה אני חושב שקצת ככה קיבלתי הכנות לזה בריאלי. אני כשסיימתי את הריאלי הלכתי ללמוד בישיבת הסדר במעלות. ואחרי 9 שנים ששם למדתי, עשיתי תואר ראשון, עשינו צבא בגבעתי, נחשפתי בעצם לעמותה שיושבת שם במעלות, שהתחילה להיכנס לבתי ספר חילוניים, החינוך העל יסודי, פחות או יותר מה ש... מה שהיא אמרה ככה, מה שנוגה אמרה. בוא נתדבר על הפרויקט אל עצמי. כן. אז אל עצמי, המטרה שלו הייתה להיכנס לבתי הספר ולהציע תכנים בזהות יהודית. יש חסר לא קטן בנושא הזה. אני מדבר בבני הנוער פה בארץ. נוגה דיברה על בעיית ציונות בחוץ לארץ. פה יש לנו בעיית יהדות. כשאתה מדבר על ציונות זה עובר. בעיית יהדות קצת מפחידה קצת את האנשים. מה זה דעת, זה חזרה בתשובה, מה זה בדיוק, ומה שאנחנו ייצרנו זה פלטפורמה חווייתית בתוך הכיתה, לא צריך לצאת לטיול בשביל זה, לכל מיני תכנים ערכיים שמבוססים על מקורות היהודים, על הערכים היהודים, ואנחנו פשוט מנגישים אותם לבני הנוער, זה דיונים משותפים, זה הפעלות, משתמשים בסרטונים חווייתיים, זה משהו מאוד מאוד, כשהתלמידים נפגשים איתם, זה, אנחנו קראנו לזה אל עצמי, זה משהו שפתאום הבן אדם אומר, כן, אני מזדהה עם זה. רק שאף פעם לא ידעתי שזה מהיהדות. לא ידעתי שיש מקור כזה, לא ידעתי שהיהדות... יהדות באהבה. לסיום, איזה מקרה מכונן קצר ביותר שאתה יכול לספר לי ש... אני יכול לספר לך, אנחנו יש לנו פרויקט 10 הדיברות, בכיתות ז'. זה פרויקט, משהו מאוד מיוחד, מתקשרת אליי, רכזת מהרצליה. אומרת לי, תקשיב, יש לנו מגפה של מחלת גניבת אייפונים. גונבים אייפונים בבית ספר, מכיתה לכיתה, בלגן. היא אומרת, החלטתי לעשות מעשה. באחד הימים של הגניבה, של גניבת אייפון, נכנסה לכיתות אחד-אחד, אמרה, תקשיבו, אנחנו עובדים עם אל עצמי על פרויקט 10 הדיברות. ב-10 הדיברות כתוב לא תגנוב. למדנו מה זה אומר, חשבנו מה זה אומר, מה זה עושה לנגנב, לגונב. כל אחד שיחשוב על זה אם הוא רוצה להיות חלק מ-10 הדיברות או לא. מתקשרת אליי, אומרת לי, ימי, אתה לא תאמין, אבל האייפון נמצא אצלי על השולחן. זה היה מבחינתה, אז הנה, מעשה קטן. כל הכבוד לכם. תודה רבה, נוגה כוכבי ועמי כהן וישר כוח. ועכשיו פרשת השבוע עם ראש ישיבת תורה בציון, כבוד הרב יצחק נריה.